הבנת מה הנקודה? תראה, עוד פעם, אנחנו לא מדברים פה על אף בן אדם. אין בהרצאה הזאת שום רמז על אף איש מסוים, לא בחיים ולא במתים. אנחנו לא יודעים מי צדיק, מי רשע, ומה שקוראים בעיתונים ומה ששומעים ברחוב ובטוקבקים, אי אפשר לסמוך על זה. תזהרו לא ליפול במלכודת הזאת. כבר הרבה פעמים אתה בטוח על מישהו שהוא רשע גמור ובסוף הוא נקי לגמרי, והרבה פעמים אתה חושב שהוא הרב הכי גדול בעולם והוא המושחת הכי גדול. אי אפשר לדעת. לכן אנחנו לא יודעים. אנחנו מדברים על בעיה שהיא קיימת באופן כללי, והגמרא אומרת, כל אדם יהיה בעיניך, כבד אותו מצד אחד כרבן גמליאל, שהיה נשיא ישראל בתורה, וחשדהו כליסטים. הוא עכשיו יושב אצלך בשולחן, אתה מסתכל עליו, זה הרב עובדיה של הדור. מצד שני, הוא השודד הכי גדול, ראש המאפיה. לא מכיר אותו. נכנס אצלי עכשיו אחד, דופק, באתי לאסוף כסף. יש לי ככה, ויש לי בית תמחוי, ויש לי ככה, ויש לי ישיבות, ויש לי זה, ואני אוסף לאלמנות, לא יודע מי זה. עכשיו אני מושיב אותו, נותן לו לאכול, בסדר, כל יהודי, מצווה. עכשיו אני רואה שלו זקן, אני רואה מוציא ספרים, ולומד גמרא בזמן שאני בטלפון. שום דבר לא עושה עליי רושם. לא הזקן שלו, ולא הגלימה שלו, ולא הגמרא שהוא נותן, והדברי תורה, כל הבל הבלים כרגע. מבחינתי, אני מצד אחד מסתכל עליו כראש ישיבה, מצד שני אני מסתכל עליו כראש המאפיה. למה? לא, הגמרא אמרה, מה, אני יודע יותר טוב מהגמרא? הגמרא אומרת, כל אדם יהיה בעיניך חשוד כליסטים. סליחה, כליסטים, מה זה ליסטים? שודד. בא אליך לשדוד אותך עם אקדח, רובה. מה אתה מדבר? זה ראש ישיבה הכי מפורסם בארץ. מה אכפת לי? מה אכפת לי? אני נותן לו כבוד של מלך, כי אולי הוא באמת איש קדוש וטהור וצדיק, ואני חושש לו שאם אני אצא 5 דקות מהבית וישיר אותו, עוד יעלה לי לחדר שינה ויחטט לי שם בארונות. איך יכול להיות? אל תהיו תמימים, אני אומר לכם. לא להשאיר ילדים עם אנשים, זה לא משנה מי האמין. היום התגלה 3 חרדים שיש להם פיגור שכלי, שהיו מתעסקים עם ילדים במקווה. תופסים אותם, לוקחים אותם לכל מיני. כמובן שהעיתונים הרשעים האלה, חוץ מהעיתון החרדי שמביא שהם 3 ממוסד לפיגור שכלי, בעיתונים החילונים מורידים כמה פרטים כדי לעשות את זה יותר אנטידת. אז רק הורידו מילה אחת, רק מילה אחת הורידו, שהם מפגרים. זה הורידו. ואז מה הכותרת? 3 חרדים שמכירים זה את זה מתעסקים עם ילדים. לצערי גם יש מקרים כאלה שלא מפגרים, שהם סוטים, לא חסר. אני מדבר במקרה הספציפי של היום. 3 בעלי פיגור שכלי. מה אתה מצפה ממן אדם מפגר ממוסד למפגרים? מה אתה מצפה ממנו? אתה יכול לדעת מה מצפה ממנו? הגמרא אומרת ששוטה חרש וקטן שהזיקו פטורים. מה הפירוש? נתת עכשיו לפיד ביד של מפגר, והוא הלך שרף את כל מנהטן. פטור. אתה השם, לא הוא. שומעים? למה? מה אתה נותן לפיד ביד של שוטה? מה אתה נותן? הוא מבין מה זה לשרוף? הוא מבין מה זה להרוג? מה הוא מבין? הוא מבין מה זה לאנוס? מה זה להתעסק עם ילדים? יש לו שכל כמו ילד בן 3, ילדים קטנים מתעסקים זה עם זה מהסקרנות. תלך לגן ילדים, כולם סקרנים, בנים, בנות, זה דברים טבעיים, אין בזה בושה, ילדים הם לא מבינים. מפגר, הוא נשאר ילד כל החיים, הוא בן 40 והוא יש לו שכל של בן 3, אז הוא יגר, הוא יתפוס ילד ויוריד לו את המכנסיים כי הוא לא מבין. אבל זה כמובן לא יגידו בעיתון, הבנתם? לכן מה הנקודה? היום צריכים להיזהר, מחר תהיה נשוא, יש לך ילדים, אתה לא יכול להביא מישהו שאתה לא יודע עליו במיליון אחוז, יש לך ספקות, אל תביא. אצלי בבית, אולי ב-20 שנה, פעמיים הבאנו בייביסיטר, שאנחנו סתומכים עליה במיליון אחוז. זהו, לא מביאים בייביסיטר בכלל, היא לא פנויה, לא הולכים. יש חתונה, לא הולכים. אשתי רוצה ללכת, אין בייביסיטר 100%, לא הולכים. אפילו שהחתונה זה חשובה מאוד. למה? לא משאירים את הילדים 4-5 שעות עם מישהו שלא בטוחים בו. לא בטוחים, אנשים סוטים, העולם מלא באנשים סוטים, במטורפים, במשוגעים, במסוממים. העולם מלא, לא חסרים סוטים. בין בזה חילונים, בין בזה דתיים, בין בזה חרדים, אי אפשר לקחת סיכונים היום. צריכים להיזהר. השיעור הזה אני צריך לקרוא לו באינטרנט, הגיע הזמן להפסיק להיות תמימים.
כי הרבה אנשים תמימים. אני דיברתי על דברים כואבים, ועוד פעם אני אומר לכם, יש לך בעיה, טרום דיסקים, טרום קלטות של אנשים שמחזירים בתשובה. תבחר אתה מי. תארגן שיעורי תורה. תארגן שיעורי תורה, גם טוב מאוד. תדאג שיכניסו את זה באינטרנט. אדם שעושה אצלו שיעור בבית תורה, ולא דואג שיסריטו את זה ויכניסו באינטרנט, אין טיפש יותר ממנו בכדור הארץ. מה אתה מביא 20 משלך, בא מישהו מדבר, נשכח השיעור. שים את זה באינטרנט, 200,000 יראו את זה בעוד 10 שנים. 200,000 יראו את זה. מה אתם חושבים? אני הייתי מסכים לבוא היום כבר אחרי כל כך הרבה עבודה של שנים בשביל 20 חבר'ה? בשביל מה? כל הסיבה זה רק בשביל האינטרנט. רק בשביל זה. לא, אחרת חבל הזמן. זמן לא למה? אני אסביר לכם למה הדבר דומה. אדם שקיבל עבודה מרוויח 4,000 שקלים בחודש בישראל. זה כל מה שיש לו. אין לו עבודה אחרת. אז כל פעם ששולחים אותו לפגישת עבודה, הוא חייב, זה הפרנסה שלו. יום אחד הוא מגלה שהוא יכול עכשיו באותה עבודה להרוויח 40 מיליארד שקל בשנה. לא 4,000 שקלים בחודש, לא 50,000 שקלים בשנה, 40 מיליארד שקלים בשנה. יש לו עסק שיעניב לו 40 מיליארד, אכפת לו מה-5,000 שקל? הוא רוצה לבזבז על זה דקה מהחיים שלו? לא משתלם לו. רק מה? באים ואומרים לו, תשמע, אתה לא יכול להרוויח את 40 מיליארד בלי שתתעסק קודם כל ב-5,000 שקל. זה הבהטליה. זה מביא את זה. אז אין לו ברירה. אבל אם זה תלוי בו, בטח שהוא לא רוצה. מה? היה יושב מול המצלמה, ורק מה שמדברים מול מצלמה בלי קהל, זה לא יוצא אותו דבר. למה? בגלל שמרצה מדבר, כמה ההרצאה שלו היא טובה, זה תלוי באנשים. אם יש באנשים, בקהל, באנשים, אם יש בקהל אנשים שיש להם זכות לשמוע את האמת, הקדוש ברוך הוא מזכה אותו להגיד את האמת ולחדור ללב. ואם אין אנשי אמת, נותנים לו לספר בדיחות, דבר קצת על... פעם הלכתי לאיזה דרשה, אמרו לי יש איזה דרשן, משהו משהו. אמרתי, בוא נראה מה עשו מהדרשן הזה. אז אמרו לי, תלך לשם, לאתר זה וזה, יש הרצאות שלו שם, תשמע. הייתי סקרן, שמתי הרצאה שלו. 5 דקות, 10 דקות, 40 דקות בזבז לי מהחיים. על מה הוא דיבר? 40 דקות בבית כנסת חרדי לא רחוק מפה. לקהל חרדי. על מה הוא דיבר? על הסרט החדש שימח שמו וזכרו המל גיבסון הנאצי האנטישמי הוציא על ישו. 40 דקות הוא מסביר את הסרט. מה זה הזה ומה זה הזה. שומעים? אני שומע את זה ואני אומר לעצמי, מה הולך פה? בזה משקיעים כסף? אבל אני אומר לכם, לכן אני אומר לכם, צריכים להיזהר, לא להיות טיפש. וגם מרצים הכי טובים בעולם צריכים לדעת איזה הרצאות שלהם לבחור. כי אם הוא דיבר על פרשת השבוע ולימד אותך דיני קורבנות, זה לא יחזיר אף יהודי בתשובה. אף יהודי לא יחזור בתשובה מזה שהוא ידע שיש קורבן עולה וקורבן חטאת וצריכים ככה עם אדם ויש עניים יכולים להביא ציפור, זה לא יחזיר אף אחד. אף אחד לא יעזוב את קריסטין אם תלמד אותו שבפסח לא אוכלים חמץ. אף אחד לא יפסיק חלל שבת אם הוא לא יבין שמחלל שבת יותר גרוע מרוצח בעיני השם. אף אחד לא יפסיק לחלל שבת עד שהוא לא יבין שבתורה מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. אם לא, הוא לא יפסיק. הוא לא יפסיק, זה יותר מדי מתוק בשבילו. כדורגל, חוף הים, נשים, מסעדות, טיולים, נסיעה עם החבר'ה. זה יותר מדי מתוק בשבילו, האשליות והתענוגות המדומים. אבל עכשיו הוא ידע שזה עולה לו מיליארד דולר כל חילול שבת, יש גבול לכל תעלול. אני טיפש? מה, בשביל הנאה של 5 דקות אני אשלם כזה מחיר? הרי כולנו משלמים לפי מה שמשתלם. יש כאן מישהו שבשביל 5 דקות הנאה מוכן לתת 20 שנה עבודה? 20 שנה עבדת, חסכת, אומרים לך, ייתן לך 5 דקות הנאה עולמית. 5 דקות הנאה עולמית בעולם הזה, תמורת 20 שנה מזכורת. מי יסכים? אם אחד הסכים, לא צריכים לתת לו הנאה, צריכים לשלוח אותו ישר לבית משוגעים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.